שלום חברים, זה מלון ממש מדהים, יש לו ריח נעים, ופעם אמרתי שאני לא יודע איך לבדוק שהמלון רך בפנים ויש בו הרבה נוזלים, פשוט מאוד לוחצים אותו, ואם רואים שהוא נדרך לבפנים ולא חוזר החוצה, זה סימן שהוא מהמלונים הרכים שרבועים בנוזלים, עוד מעט אני אראה לכם אותו פתוח ותראו כמה נוזלים יש בו. קודם כל לוחצים אותו, הוא נשאר לחוץ, אתם רואים בו את האזור הזה? הוא נשאר מעוך, זאת אומרת זה מלון רך. עכשיו אני עושה לו עם הציפורן ככה, תראו מה זה, אני פותח אותו עם יד אחת. תראו מה זה, עושים לו חריץ עד החצי, ומפעילים עליו לחץ, תראו מה זה מלון, כבר מבחוץ היה לו ריח נעים. ועכשיו אנחנו נעשה לו עוד חריץ. זה מלון מדהים, אתם רואים, לא צריך להכניס את האצבע ולהוציא שוב פעם, להכניס ולהוציא, להכניס ולהוציא, זה פשוט נגרר. בואו נוציא לזה את הזרעים. ואוקיי, חתכנו לחצי, אחר כך לרבע, ואת הרבע הזה אנחנו פשוט מאוד בוקעים אותו. אני מחזיק אותו מצד ימין ומצד שמאל ופוצע אותו באמצע. אני צריך בשביל זה עוד יד, אבל בואו ננסה לעשות את זה בלי עוד יד. הנה. אם זה היה אדמה לא הייתי יכול לעשות את זה ככה, אבל בגלל שזה לא אדמה אני רק רציתי להראות לכם שזה מתבקע. ועכשיו אפשר לאכול את זה. בואו נראה כמה מיץ יש בזה. וואו, יש בזה הרבה מיץ, ויש בזה גם מוצקים, שאת המוצקים אני לא לועס, אני פולט אותם, והם אמורים להיות דשן המוצקים ביחד עם הזרעים, שמים אותם באדמה וזה פשוט מדהים, ואחר כך סופג את הגשם וזה עוזר לזרעים לצמוח, וככה אפשר להניח את זה על האדמה אפילו שהיא יבשה ואין אדמה לא גמישה. תראו כמה מוצקים נשארו, אוקיי? ואת כל זה אני לוקח לאדמה. המלון הזה אמנם רווי בנוזלים, אבל הוא לא מרווה ולא משביע. זה לא כמו המלונים של פעם, שהיית אוכל מלון, היית מרגיש מסופק, היית מרגיש וואו, שבע, רווי, מלא, לא צריך להסביר את זה. פה אכלתי מלון שלם, ולא הרגשתי את הסיפוק הזה. כאילו הפירות לא מספקים, האיכות של הפירות ירודה, אין בהם ערכים תזונתיים כל כך. וכואב לי, היום שנת 2024, איכות הפירות כבר ממש ירודה, אנחנו חייבים להתחיל לגדל את הפירות בעצמנו, את העצים בעצמנו. בואו נמשיך. אוקיי, אז בואו תראו, יש פה דשא כזה יבש, אני אזיז אותו. כאן יש כבר מלונים ששמתי, ועם כל הנוזלים. עכשיו אני מסדר את הקליפות ליד. ועושה ככה, משקיע את הזרעים בתוך המוצקים וזהו, ככה זה נראה. אחר כך את השתן שהגיע מהמלון הזה אנחנו נצטרך להחזיר אותו, כי זה נוזלים של מלון, להחזיר אותו למלון, הבנו, הוא הגיע ממלון שיחזור לאותו שורש, וככה כל הפרי, גם המוצקים שלו וגם הנוזלים שלו, נשמרים במעגל חיים נצחי, הם חוזרים דרך הזרעים או דרך השורש להיות פרי מחדש, ואז אנחנו לא חיים על חשבון הפרי.